שלום וברכה צופים וצופות, מטיילים ומטיילות. בסרטון הזה אנחנו נציץ ביחד בצד הטבעי של ואן ויאנג שבלאוס. נעשה סיבוב בצד של הלגונות והטבע הבתולי והמדהים שיש לוואן ויאנג להציע. אז בואו הצטרפו אליי לסיבוב מדהים ביופיו ונראה את הקסם של ואן ויאנג. אז ואן ויאנג היא אחת הפנינות של לאוס, מוקפת בטבע פראי של ערים ירוקים ונופים ציוריים, שכל מקום הוא פשוט חוויה ייחודית ותמונה לפנתיאון. ואנחנו נתחיל בלעבור את הגשרים הראויים האלה, ואתם מוזמנים לראות את הנהר שאני כל כך מתגעגע אליו, שיש לעשות גם בנהר הזה המון אטרקציות כמו קייקים ואבובים, ועיירה מאוד קיצית כזאת עם המון אטרקציות. אז מי ששורד את הגשר הזה ולא נפל מהכיסא, תכף יגיע לגשר נוסף לבדוק את מזלו. וכמו שאתם רואים, הדרכים פה הן הקלקלות ולא הכי תקינות שבעולם, אז תחזיקו באמת חזק לא ליפול מהכיסא, כי הנה עוד מבחן קטן של אומץ כמו שאתם רואים. אז תהיו חזקים. כמו שאתם רואים, 6 מיליון לאוסים לא טועים כנראה עם הגשר הזה. אז בואו נתחיל, ואנחנו עברנו מהצד של העיירה לצד של הטבע ושל הלגונות, ועכשיו בואו נסתובב לנו קצת בצד הזה ונראה את כל היופי הזה. אז כמו שאתם רואים, יש לכם פה את הרכבים האלה, בגי וטרקטרונים, להסתובב איתם, כי כמו שאתם רואים, הרבה שם מהכביש הוא אפר. אמנם לאוס עוברת הרבה שיפוץ, אבל עדיין החלקים שלה מאוד הם לא תקינים, הכביש לא תקין, הוא גם לא גדול במיוחד, אז צריך להיזהר, ויש לו המון בורות, אז כדאי לשים לב. תכף אתם תראו אותי חוצה פה את הבורות האלה, הנה, וכל בור הוא לא פרייר, אז כדאי שתיזהרו. בואו נראה, אתם רואים את היופי, כל הערים האלה, כל המרחב הזה של ואן ויאנג, זה משהו פשוט מדהים במיוחד, שוואן ויאנג זו באמת עיירה שאסור לפספס. אני באמת, מכל הטיולים שלי במזרח הרחוק, לאוס הייתה פנינה של המזרח הרחוק מבחינתי, וואן ויאנג הייתה פנינה של לאוס. אז זה באמת כדאי לכם לקחת את הזמן. כמו שאתם רואים, גם הכל פה מאובק, אז כדאי תמיד להיות עם משקפיים, שלא ייכנסו לכם כל החולות האלה, וגם להיזהר, גם כי הכביש שאתם רואים מוצר ובורות, אז צריך ממש להיזהר לאן אתם נוסעים. זה לא כזה מסוכן אם נוסעים בעדינות ובזהירות, אז זה הכל באחריות שלכם. אז זה הצד של הלגונות. יש פה לא כל הלגונות, אבל מרב הלגונות נמצאים בצד הזה, שהלגונות יש להם מים צלולים יפים כאלה, יש לכל לגונה, אפשר לעשות אומגה לתוך המים, או נדנדה למים, או יש לכם כזה לקפוץ מהעץ לתוך המים, כל מיני אטרקציות וחוויות ממש כיפיות. ויש גם במקום, אתם יכולים להזמין לאכול ולשתות ולהתפנק באיזה קוקוס צונן ככה על שפת הלגונה, לפנק את עצמכם, שזה פשוט חוויות כיפיות, פשוט יפה מאוד ובתולית מאוד. לאוס כרגע מתחילה להתפתח בקצב מסחרר, מאחר וסין בנתה רכבת שמגיעה מסין עד ואן תיאן, שזו בירת לאוס, והרכבת הזאת עוברת גם בלונג פרבן וואן ויאנג, איפה שאנחנו נמצאים עכשיו. אז יש פה תיירות סינית גדולה והמון
עסקים חדשים נפתחים פה, ושמצד אחד זה על הכיפה, כי יש יותר מסעדות ויותר אפשרויות לאכול מאכלים קצת יותר מערביים, וגם הכבישים בחלקם עוברים הרבה מאוד שיפוצים בהרבה מאוד מקומות, אז שמצד אחד זה מאוד מצוין לנו, אבל מצד שני זה גם נוגס כזה בבתוליות, ביופי הבתולי הזה של לאוס ושל ואן ויאנג במיוחד. אז הייתי ממליץ לכם להגיע לפה בהקדם האפשרי, ליהנות עדיין מהטבע הבתולי הזה, מהיופי הבתולי הזה, מהמרחבים האלה שעדיין נשארו טבעיים. אז משהו מדהים, כמו שאתם יכולים לראות פה בסרטון, פשוט המרחבים האלה וכל היופי והירוק הזה והערים האלה. כמובן שהסרטון הזה לא באמת יכול להעביר את היופי והעוצמה שיש כשנמצאים שם בלייב, אבל אני בהחלט משתדל לנסות. אז כן, חלק מהדרכים כן משופצות, אבל חלק עדיין לא, וגם כשאני אומר משופצות זה לא ממש כביש, הם פשוט עשו רצפה כזו מודבקת, אני לא יודע אם אתם יכולים לראות את זה. אז זה, ויש לכם בצדדים, אתם רואים עוד כפרים כאלה, אתם יכולים לראות את הפרים ברחובות, כל מיני יופי טבעי כזה. חוץ מלגונות יש לכם פה גם עוד נקודות תצפית שאתם יכולים לעלות אליהם, ויש לכם גם נהרות ואגמים ומפלים שאתם יכולים למצוא בדרך מלבד הלגונות. ובכלל ואן ויאנג יש לה המון אטרקציות שניתן לעשות פה, כמו קייקים, אבובים, כדור פורח, רחפנים, כל החוויות האלה. יש פה ממש הרבה מאוד אטרקציות לעשות, וזו עיירה קיצית כיפית כזאת מדהימה. אז לא הייתי ממליץ לכם לפספס את החוויה הזאת, ולדעתי המינימום של המינימום שאתם רוצים להיות פה זה שבוע במינימום של המינימום. יש לכם פה המון אטרקציות והמון שקט ויופי, וקשה לפספס את כל הדבר הזה, אז אין הרבה לאן למהר. אז כדאי לכם לקחת הזמן שלכם עם ואן ויאנג. אתם תעופו על היופי הזה בזהירות, לאלה שנוסעים על האופנוע, תהיו זהירים. ויש אצלי בערוץ עוד כמה סרטונים, יש שם עוד סרטון אחד של ואן ויאנג, של הצד של העיירה שבה אני מסתובב בתוך העיירה, מראה לכם את המסעדות, הגסטהאוסים, את השוק לילה וכאלה. אתם מוזמנים לחפש את הסרטון הזה אצלי בערוץ, או לחכות לסוף הסרטון הזה, הוא יהיה פה בסרטונים המוצאים בסוף הסרטון. ואני אשאיר אתכם עם הנסיעה המגניבה הזאת, ליהנות מהטבע ומהיופי הזה. עשיתי לכם פה כמה חלקים כאלה של כל פעם זה קופץ לחלק אחר יפה כזה פה מהצד הזה, אז אתם מוזמנים להישאר וליהנות מהסרטון, ואני אשמח אם נהניתם אז שתעשו לייק לסרטון ותירשמו לערוץ, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. תהנו.